אז אנחנו באנו פה לדבר על גיטרות קסטום. ומאיפה נובע בעצם הצורך לגיטרות קסטום? מהמקום הזה שאנשים מחפשים את הסאונד של הגיטריסטים הגדולים. כן. ההיסטוריה של הרוק'נ'רול. קוסוף, ג'ימי פייג', אריק קלפטון, כל מי שניגן על הברסטים. גרי מור. כל מי שניגן על הברסטים האמיתיות, על ה-58, 59. עכשיו, איך בכלל התחיל הכלי הנפלא הזה, שלדעתי ברמה ההיסטורית של הרוק'נ'רול זה הכלי הכי חשוב? לס פול, נכון? ומתי הגיטרה הזאת יצאה לראשונה? בשנת 52. היא הייתה נראית בדיוק כמו הגולדטופ הזאת, ה-57, רק שבהתחלה לא היה את הטייל פיס, את הזנב קשיח הזה, ואת הגשר ABR. היה פה מין גשר לונג טייל כזה, אוקיי? כמו שאתם מכירים. כן, בעצם היו עושים אותם כמו גיטרות נפח. בדיוק. רק גוף מלא, אותו דבר, חתיכת סוליד, מאגוני, מייפל מקדימה, גוף מלא, ופיקאפים, P90. אחרי הגשר הלונג טייל, התחיל גשר כזה, הטייל פיס, כמו זה, אבל פה, ובהמשך עד 56, וב-57 כבר שמו את הגשר ABR, והחליפו את שתי האמבקרים, את שתי ה-P90, הפיקאפים האלה, לשתי האמבקרים. ומה זה האמבקר הזה בעצם? זה שתי סינגלים, בתוך הכיסוי הזה יש שתי סינגלים, שאחד יושב ככה, אחד יושב ככה, הם גם קנסלינג, בגלל זה קוראים לזה המבקר, חוסם רעשים, הם גם מבטלים את הרעשים אחד של השני, וגם נותנים אאוטפוט הרבה יותר חזק, יותר קריסטלי, וככה תרחיב על הפאפים. הבחור הזה היה מהנדס בגיבסון, והוא בעצם עבד על מגברים, והוא כבר הכיר את הרעיון של היפוך פאזות במגברים כדי לבטל רעשים וזה. סליל מול סליל. כן. ואז בעצם מה שקורה זה כמו שני סיגלים, כאשר הליפוף הוא בכיוון הפוך, נכון. בכל אחד מהם, והמגנטים בפולריות הפוכה, בקוטביות הפוכה. וזהו, מה שנותן את ההיפוך פאזה, גם הם מבטלים את הרעש אחד של השני וגם נותנים כוח כפול. ואז בעצם הוא קיבל, זה נתן גם סאונד לגיטרה, זאת אומרת גם מביא את המיתר עם יותר כוח, בלי האמים, וזה היה סאונד משמעותית יותר טוב מכל מה שהיה לפני. נכון, זה היה נשמע אחרת לגמרי. מה שאני עכשיו מחזיק זה 57, טוב. זאתי ה-58, שתכף אנחנו ככה נדבר אחרי הקטע על ההתפתחות, מה זה 58, ונדב מחזיק כרגע 59. שאפשר להגיד ש-59 בלספול, איך נגדיר את זה? כמו שברולט 59? ההולי גרייל, כן. ההולי גרייל, כן, ממש. הסאונד הכי אייקוני של לספול.
בעצם מי שאוהב את הסאונד הזה ורוצה את הסוג הזה של הגיטרות, ואין לו $400,000 בצד, זה הדבר הבא שהוא יכול לקנות. זה מה שהקסטום שופ מציעים, וזאת גיטרה שהיא מבחינת שחזור, זה השחזור הכי האולטימטיבי. זה אותו דבר, בגדול זה אותו דבר, וממש יורדים פה לרזולוציות של כל החומרים. זאת אומרת שהפלסטיקים הם ממש מאותו סוג של פלסטיק שהיה אז, זה נקרא רויאלטה, יש פה חלקים שעשויים מניטרוסלולוס, שזה גם כן איזה תרכובת חומרים שהיא קצת רגילה לעבוד איתה וזה, אבל הם עושים את זה ממש כמו שהיו עושים את זה פעם. הצבע הוא ניטרוסלולוס, גם כן. כל הטכניקת התזה היא שונה, זה צבע שלוקח לו הרבה יותר זמן להתייבש, הרבה יותר קשה לעבוד איתו. הגיטרה בנויה מחתיכה אחת של מהגוני. בכל הגיטרות האלה הצוואר בעצם מורכב לתוך הגוף, וזה נקרא לונג טנון. אז החלק שנכנס לתוך הגוף מגיע ממש עד לפה, הוא יושב פה מתחת לפיקאפ הזה. וזה בדיוק כמו שהיו עושים את זה בשנים האלה. גשר ABR, אלומיניום קל משקל, כמובן, אלומיניום קל משקל. איידגלו, תסביר להם על איידגלו, נכון. הם מדביקים אותו, את הגשר מדביקים עם דבק שנקרא דבק עצמות. זה דבק שמפיקים אותו מקולגן מתוך עצמות של בעלי חיים. מאוד קשה לעבוד איתו, עובדים איתו רק בטמפרטורה גבוהה. יש לו תכונות של רזוננס מאוד גבוה, הוא לא חוסם את הצליל. היתרון שלו זה שאפשר בעצם גם כאילו לפרק חלקים ולהחזיר אותם, אפשר לחמם אותו, אבל עד פעם, זה משהו שמאוד קשה לעבוד איתו, הנייטרו, הלקה. הם עושים את זה אותו דבר, כן, אמרתי. עושים את זה ממש אחד לאחד. אפשר להגיד שממש שחזור של התהליכים של הייצור של הווינטג'ים האמיתיות, הברסט האמיתיות, מה שהיום אתם רואים אצל קירק המט, והגיטרה שהייתה של פיטר גרין למשל, שנקראת גריני, ואחר כך עברה לגרי מור, והיום היא אצל קירק המט. זה 59 מקוריות, זה הגיטרות שנבנו אז בזמנו, ופשוט משחזרים את הבנייה שלהם היום לאותו דבר, אחד לאחד. ובשנים האחרונות הם בכלל כאילו, עושים את זה כבר כמה שנים, עושים את זה מסוף שנות ה-80 אני חושב, נכון? את הקסטומים? כן, היה כאילו מה שנקרא פרה-היסטוריק כאלה, ואז הם התחילו לעשות קסטום שופ, אבל בשנים האחרונות השחזורים נהיו מאוד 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 מדויקים. מאוד נאמנים למקור. מאוד נאמנים למקור, ובכלל לקחו את זה עוד צעד קדימה עם המרפי לב. הגיטרה הזאת היא, בשונה מזאת... אז כפי שאתם רואים, הגיטרה הזאת היא כולה מפוצצת, כביכול. זו גיטרה שעברה תהליך של אייג'ינג. אייג'ינג, ישנו אותה. בדיוק. אתם רואים את ה... אפשר לראות שכל הלקה סדוקה בעצם. במרפי לב יש 4 רמות של אייג'ינג, אוקיי? של ישון. יש רמה ראשונה שהיא אולטרה לייט, שזה ממש כמעט לא רואים הבדל בין ה-VOS. מעט מאוד צדקים בלקה, אבל... בדיוק. אחרי האולטרה לייט יש את הלייט, שזה כבר מתחיל להיות יותר עובדים פה על העניין של האייג'ינג. ואחרי זה יש את ה-Heavy ואולטרה Heavy אייג'. מה זה זאת? זאת היא אולטרה Heavy אייג'. אולטרה Heavy, אבל היא יחסית לאולטרה Heavy היא פחות. בדיוק, אבל זה באמת, הגיטרה נושמת, כאילו לקחתם VOS וישבה 50 שנה על הסטנד, התפוצצה עם השנים, האוויר עשה את שלו, הכל עושה את שלו, ובתור אחד שגם ניגן על 58 ו-59 מקוריות, אני יכול להגיד לכם, המרפי לב, חלקן יותר טובות אפילו מהדבר האמיתי.
זה ה-57. יש לה קלינים מאוד מאוד שמנים כאלה. באמצע, הרבה מאוד אימצים. ממש. בגיטרות, ככל שתורידו בעץ, בכמות העץ, לא משנה אם זה צוואר או אם זה גוף, משהו קורה לטון. נהיה יותר חד, יותר עוקצני. יש לזה יתרונות ויש חסרונות. בדיוק. בוא נגיד שה-58 אני הרבה יותר יעדיף אותה בדיסטורשן, וה-59. אבל תשים נק ככה, אותה פוזיציה. כן, כן, כן. אתם שומעים יותר ברייטית קצת? טיפה פחות סאונד ביפי, פחות... כן. תן לנו איזה אחד מההתחלה. זה אותו מגבר, אותה יד. וה-59 זה פשוט גיטרה, לא סתם פלאש והרבה נגנים מאוד מאוד טכניים עשו עליה קריירה, זאת פשוט גיטרה זה הצבא. הסוויט ספוט. בדיוק. היא לא מאוד שונה מזאת, אבל יש בה איזה משהו מתוק כזה. בדיוק, בדיוק. את ה-57, את הגולדטופ, אתם הכי תרגישו מבחינת, אפילו בוויברציה, בבטן, אתם תרגישו יותר את הגיטרה. ה-58 וה-59 די מתנהגות אותו דבר, רק שה-59 קצת יותר שפיצית, אני אוהב לקרוא לזה. כן, מצד אחד יש בה יותר אוויר, קצת יותר רוף, כאילו בצליל. בדיוק. אבל גם למצב טראבל, מה שכתוב פה, שזה כביכול המצב גשר, ברידג', כי הוא קרוב לגשר, אז יש לו את היתרונות. אולי עכשיו לא בא לך למכור את ה-58 אחרי ניפגש פה בסדנה הבאה לפנדרים. כן? היה כיף. תודה רבה.